שלום וברוכים הבאים לקדימה, קדימה מועצה מקומית בלב השרון, אזור עם צביון כפרי, כאן רוב האוכלוסייה גר בבתים פרטיים, בודדים, על חצי דונם. בהרחבה של בני ביתך שנעשתה כאן לפני 15 שנה יש בתים על רבע דונם, 330 או 400 מטר. קדימה מחולקת לשלושה אזורים, יש את המושבה, האזור הוותיק הצפון מערבי, המבוקש והיוקרתי. יש את מרכז היישוב עם השיכונים והדירות, ויש גם את הבני ביתך שבחלק הדרומי יותר לכיוון הכניסה על כביש תל מונד צורן. בקדימה נוכל למצוא בתים ישנים על חצי דונם בסביבות ה-2 מיליון שקל, עד 2.5, תלוי במיקום. בתים יותר חדשים על 3/4 דונם, מחירם נע סביב ה-4 מיליון שקל. והדו משפחתיים נעים גם כן סביבות ה-2.5 מיליון שקל. אנחנו כרגע נוסעים באחד הרחובות של המושבה, אזור שמתפתח. בתים ישנים יורדים ונבנים במקומם בתים חדשים. שמי מוטי ואני עוסק 21 שנה באזור זה, בתיווך נדל"ן. תוכלו להשיג אותי בטלפון 0505-746-326 או באתר הבית שלנו newhomeforyou.co.il. תודה ולהתראות מוטי.